5 השחקנים שאני אחריב בשנה הזאת, בואו נתחיל. טוב, התחלתי מבפה כי הוא באמת שחקן נהדר ומאוד אהבתי אותו בעונה הזאת, אז טופ ראשון. בואו נתקדם לשחקן הבא. טופ שני, אני חושב שהוא אוסמן דמבלה, כי הוא באמת שחקן שהוביל את פריס סן ז'רמן ניצחון בצ'מפיונס ליגה והוא ראוי לזה, אז בואו נעבור לשחקן הבא. טופ שלישי, אני חושב שדייגו ג'וטה, כי אני בעקבות המוות הטרגי שלו קראתי עליו הרבה, ראיתי משחקים שלו והוא באמת שחקן נהדר, אז אני שם אותו בטופ השלישי. טופ רביעי, דואה, כי הוא באמת שחקן נהדר שכאילו הוא הפך להיות שחקן הרבה יותר טוב והוא התחיל להיות כוכב, אז שם אותו בטופ הרביעי. טופ חמישי, למין ימל, כי הוא באמת כוכב. עונה שעברה נתן פצצה לספרד וגם העונה נעשה דברים טובים, אז אני שם אותו בטופ החמישי, מאוד אהבתי אותו, וזהו, נתראה בסרטון השורט הבא, יאללה ביי.